איזו שאלה הזדעזע הרמב״ם ולא רצה לענות תשובה. הגמור שלנו שם בסדף העין א' אומרת אוכל חיילב, חיילב זה מאכולי ססורוס כידוע. ידועים ופורסמים דבר הגמור ביומי, תו נווה רבי שמואל, ולא יסוכלו ונטמייסם בוהם, על מאכולי ססורוס. ודורש את הגמורי, אל תקריבו ונטמייסם אלה וניתנתם בוהם, שהמאכלות אסורות מטמטמים את לב האדם. בספר דגל מחנה אפרים, וצוף נספנח, רבי יעקב יוסף הכהן כץ, שהיה מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, הוא מביא שם סיפור בשמו, בשמו של הבעל שם טוב. ששלחו לרמב״ם שאלה, שאלה מקהילה ענקית, שזה היה בעצם בשם עשרות אלפי, אלפי שואלים. הם שאלו, השם ירחם, על הכתוב תחי הסמייסים, לא כתוב בתורה למדרושס של חז"ל, בגמורה, בסנהדרין ובעוד. אז הם אמרו, אם זה דרושה, אז זה סבורה. אז כמו שאלה מהסבורה שיש, השם הרח הם רצו להגיד, אז אולנו יש סברות אחרות. אז כאמור, הרמב״ם לא הזדעזע מהשאלה, הוא לא רצה לענות תשובה. מסיבות השמורות עמו, הוא שלח את תלמידו, רבי שמואל אבן תבון, שהוא יענה להם. והוא כתב להם ככה, הוא אמר להם שהנפש של האדם, זה, מה... זה מגיע על ידי הדם שלו. ממה מגיע הדם? מהאוכל. האוכל והשתייה, מזה נהיית הדם. המובחר של אדם יורד ללב, משם יש חוט מקשר שהולך למוח, ומזה, זה הנפש שלו, זה השכל וזה המוח. ככל ששומרים יותר על מה שאוכלים, אמר להם רבי שמואל בן תבון, ככה המחשבה צלולה יותר, הראייה בריאה יותר. אתם, בשאלה שלכם מראים שלא נזהרתם במאכלות אסורות, ולכן המוח שלכם עכור, והראייה שלכם... קלוקלת, כמו שכתוב, וניטמתם בום, ודור, ונטמייסם ודורשים וניטמתם. ולכן, ולכן יש לכם כזאת שאלה כפרנית בכלל לשם מרחם. והוא מזהיר אותם שיחזרו מהר בתשובה, פן יבוא עליכם הכורת, אומר להם רבי שמואל אבן תבון. והוא מביא בדגל מחנה אפרים, בשם, הבעל שם טוב כאמור, שבאמת לא עבר הרבה זמן, והגיע אליהם הכורת, ורובם שם נהרגו השם מרחם, מקצתם ברחו, ברחו לרמב״ם וחזרו בתשובה. שם מרחם עליהם. thank you